מי היה מאמין שעברו רק 7 חודשים? המדינה שלנו בוערת, פשוט בוערת. הרסתם את המדינה, הרסתם את החברה. מיומת ההייטק, הפכנו למדינה מצורעת בעולם. ריסקתם את החברה, ואני מסתכלת ולא מאמינה. אני לא מאמינה. שרים ששנאתם אומנותם, ראש ממשלה שלא מפסיק לשקר, מחוקקים חוקים כדי להחליש את המערכת של החוק, כי חלקם חשודים בעבירות, פירומנים מסיתים איש באחיו. חורבן כזה לא היה מאז חורבן הבית, ואותי מצמררת העובדה שכל האירועים האלה שאנחנו חווים מגיעים לשיא בחקיקה מושחתת דווקא השבוע, השבוע שבו חל 9 באב ונחרב הבית השלישי בשל שנאת חינם. וכמו בסרט רע, כל יום קם ציבור אחר במדינת ישראל כשמגדפים אותו, או השרים והממשלה הזו מעבירים חקיקה מושחתת אחרת. כי מה עשתה הממשלה הזאת ומה עשו שריה מאז הקמתה? כוח, כסף וכבוד.